עזוב, אתה לא מגן את זה נכון. מה? רגל, רגל! לא לחלוב, לשמוע! לא לחלוב, לבספרים! אם אתה לא עובד זה ככה וככה בא לו. מי שנכנס לדר מרבין בג'וקים, לא? לא, ככה. לא, עזוב את המוזיקה, יקר הגדל! That's my hand. Think you think it? I am not a mom. I got the food on the mind. It was like a moment that you were mine. Salami.
אחריי, לא, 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 לא!